שתחזק אותנו דווקא בתקופה הזאת, שאלה שעדי ליאון שאל. תשאל אותו, עדי, תשאל. שאלתי שאלה שכתוב בפי ביאת משיח לפני זה, שאומרים שהם ישלטו פה 9 חודשים. השאלה אם שליטה היא שליטה פיזית ממש פה באחיזה במדינת ישראל, או שליטה כמו שראינו עד עכשיו. ואם זה בכלל נכון. המילה רק ישמעאל מסמל על זה שיש השם שומע תפילתנו. שהקדוש ברוך הוא מרמז בזה ומראה שיש שליטה לישמעאלים, זה הכוונה שאם אנחנו לא נתפלל השם, הוא ייתן לי שלטון ביד ישמעאל. אבל אנחנו יכולים להתיש את הכוח של ישמעאל על ידי תפילתנו. כשעם ישראל מרבים בתפילה, מתישים כוחו של ישמעאל, כי זה כנגד זה. הכתוב בנועם אלימלך אומר את כל אשר עשה ישראל האמורי, כל אשר עשה עם ישראל באמרי פיהם, בפה שלהם, אנחנו יכולים לשנות את כל סדרי בראשית. אז שהקדוש ברוך הוא מראה לעם ישראל שעכשיו ישמעאלים באים ועכשיו ישמעאלים, צריך להסתכל בשורש שיש בכל דבר, בשכל שבכל דבר. מה השם ברוך הוא מרמז לעם ישראל? שאנחנו צריכים להתיש כוח ישמעאל. איך נתיש כוח ישמעאל? על ידי תפילתנו. כשהעם ישראל ירבו בתפילה, אז ישמעאל תפילתם. כשישמעאל תפילתם, מן הסתם יותש כוחם של ישמעאל. כי כוח של עם ישראל זה על ידי התפילה. וברית כרותה לשפתיים. אז כוח היניקה שלהם ממצוות מילה יותש על ידי תפילתנו, שזה ברית כרותה לשפתיים, שעל ידי התפילה מתישים כוח של הישמעאלים, ועל ידי זה אפשר לבטלם.